וידבר אדוני אל משה לאמור, ועשית כיור נחושת וחנו נחושת לרוחצה, ונתת אותו בין אוהל מועד ובין המזבח, ונתת שמה מים, ורחצו אהרון ובניו ממנו את ידיהם ואת רגליהם בבואם אל אוהל מועד. ירחצו מים ולא ימותו, וגישתם אל המזבח לשרת להקטיר אישה לאדוני. ורחצו ידיהם ורגליהם ולא ימותו, והייתה להם חוק עולם לא ולזרו לדורותם.